טוב, מה אני יכולה להגיד לכם? זו הבת הבכורה שלי. ילדה מגדלת ילדה. ילדה מגדלת ילדה, אבל ילדה יפה. הכי יפה בעולם היא הייתה. אין כמו בלי. בלי, את פרח, את נשמה, את יפה. אין כמוך. בגאווה הייתי הולכת לטייל איתך בעגלה, וכולם היו שואלים, תגידי, את מטפלת שלך? מה פתאום, זו הבת שלך? מה זה כזו יפה? איך היא יצאה כזו יפה? היא לא דומה לך. אמרתי, זה החוכמה שהיא דומה לבעלי. אז זה אמיתי. אז מה אני יכולה לאחל לך? רק שתהיי בריאה. תהיי את איך שאת, עם הלב הגדול והרחב, שמכיל הכל. הבית הוא לא צריך להיות גדול. הלב צריך להיות גדול, וזו את. את יכולה להכיל את כולם. בנשימה אחת, את מכילה את כולם. אוהבת אותך מאוד עד מאה. אמן.